שלום וברכה רבותיי, אנחנו עכשיו נמצאים במצב קריטי, כולם, אנחנו צריכים שכל יהודי וכל עם ישראל, יש 2,600,000 במצב של עוני, במצב על הפנים, אין להם אוכל, אנשים שהם נזקקים. עכשיו אנחנו נמצאים לפני בחירות, מי שכן עזר לנו עד היום, ומי שכן עזר לנו כרטיסים, זה הרב אריה דרעי. ברוך השם, שהשם ייתן לו כוח ובריאות להמשיך הלאה. אבל בזכות מרן הרב עובדיה יוסף שהקים את התנועה הקדושה, והוא הבטיח שכל הבתי כנסיות שיקומו, המקוואות שיקומו, וכל אלה שנזקקים, כל אלה שעכשיו הקדוש ברוך הוא עוזר להם, יעזור להם דרך תנועת ש"ס הקדושה, כל אלה נזקפים לזכותו של אחד, אותו אחד שבוחר. רבותיי, אנחנו נמצאים במצב צרה מאוד גדולה. אנשים באים אליי, אנשים אין להם אוכל, אין להם איך לחיות. השכירות עולה, המזון עולה, הכל, העלות המחירים, הכל. מה שעשה דרעי בשנים האחרונות, הוציא כרטיס. רבותיי, אפשר לראות אותו, כרטיס נטען. הכרטיס הזה הוא מיועד לרכישת מזון ומוצרים חיוניים. וזה הכרטיס מהמדינה שקיבלו אותו, עכשיו הוא לא פעיל. למה הוא לא פעיל? בגלל גזרת ליברמן ולפיד. הם הורידו את הכרטיס הזה. היו כל היהודים שנזקקים, מקבלים אשכנזים, ערבים, אברכים, אנשים מסכנים, אנשים שנזקקים, היו מקבלים את הכרטיס הזה. ועכשיו, הפסיקו. מי הפסיק את זה? ליברמן ולפיד. עכשיו, מה כן ש"ס דואגת? שכל יהודי יהיה לו כרטיס של 3,000 שקלים, שיוכל ללכת לקנות מצרכי מזון. מהמדינה, הוא דואג מהמדינה לתת כרטיסים, שבכרטיס הזה נטען שיש בו 3,000 שקלים, שכל יהודי שנזקק וצריך, הוא מקבל כרטיס והולך איתו לקניות בכל מיני מקומות שאפשר לקנות איתם. מחנויות, סופרים, כל מיני מקומות שאפשר לקנות איתם. רבותיי, זה בדמנו. דבר שני, כל הדת במדינה, הגיור, חמץ בפסח, כל זה רוצים להכניס עם חס ושלום ש"ס לא תעלה. מי שעמד בכל הגזרות זה ש"ס. רבותיי, מרן הרב עובדיה הבטיח שמי שבוחר ש"ס, כל מה שהוא מבקש בקשה, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, בזכות כל הלומדי תורה, בזכות כל האברכים, בזכות כל העניים האלה שנזקקים, ועוזרים להם ש"ס, הקדוש ברוך הוא ייתן להם ברכה, ייתן להם הצלחה, כל מה שצריך ישועה, זיווגים, רפואה שלמה, בן זרע של קיימא, כל מה שאדם מבקש, באותו רגע שהוא מכניס את הפתק לש"ס, יכול לבקש בזכות מרן הרב עובדיה יוסף, זכותו תעמוד בשמיים, על כל ישועה וישועה שאדם מבקש. וכן יהיה רצון ונאמר אמן.